בראשית דברי אני מבקש לשלוח תנחומים למשפחתו של לוחם צה"ל, רב סמל דוד יהודה יצחק, זיכרונו לברכה, שנפל במהלך פעולת צה"ל בג'נין. דוד גדל והתגורר בבית אל, והיה לוחם מוערך, מוערך מאוד, ביחידה המובחרת אגוז. אנחנו מחבקים את משפחתו, יהי זכרו ברוך. הבוקר אנחנו השלמנו את הפעולה בג'נין, שהייתה הגדולה ביותר ביהודה ושומרון מזה כשני עשורים. המשימה הושלמה בהצלחה. אנחנו הנחתנו על תשתיות הטרור בג'נין מכה קשה מאוד. אני חוזר ואומר, מי שיעז לשפוך דמם של ישראלים ימצא עצמו באחד משני המקומות, או בקבר או בכלא. בפעולה השבוע שוב שינינו את המשוואה. צה"ל נכנס עם כוחות מסיביים וכוחות מיוחדים, טנקים, כוחות רגליים, סיוע חיל אוויר, שאני תכף ארחיב על זה, לאחד האזורים הצפופים, המסובכים והמסוכנים בעולם. כוחותינו חיסלו 12 מחבלים ועצרו וחקרו כ-300 מבוקשים. אנחנו תפסנו אלפי מטעני נפץ, רימונים, נשק, הרסנו מעבדות ענקיות, ובזכות הפעולה הזאת של כוחותינו, חייהם של ישראלים רבים ניצלו. אני מציין דבר נוסף, בעוד אויבינו מסתתרים מאחרי אזרחים, בבתים, במסגדים, בבתי חולים, בבתי ספר, בעוד הם מסתתרים מאחרי אזרחים, הם מבקשים להרוג אזרחים. זה פשע מלחמה כפול. ואנחנו, להבדיל, נכנסים למקום, אחד המקומות הצפופים ביותר בעולם, ועושים מאמץ עליון להימנע מפגיעה כלשהי באזרחים בבלתי מעורבים. הפעולה הנרחבת בג'נין היא ביטוי לשינוי מדיניות ושינוי משוואה. במקום תגובה, יוזמה. במקום המתנה, הפתעה. כוחותינו ימשיכו לפעול בכל רגע שבו יידרשו, תוך חופש פעולה מלא בג'נין ובכל יהודה ושומרון. עכשיו אני מבקש להדגיש שינויים מרכזיים שקרו ומסמנים גם את ההמשך. הדבר הראשון הוא פעולה נרחבת. עד היום, אני יכול להגיד לכם, מאז הקמת הממשלה, אנחנו קבענו עיקרון, כל מי שהורג ישראלים, מקומו או בקבר או בכלא, ואנחנו דאגנו להגיע אליהם, וכשהם נכנסו למקומות המקלט האלה, לערי המקלט, אנחנו נכנסנו בדקירות של כוחות מיוחדים, דקירה אל אותו מחבל, ונלחמנו עם מי שהגן עליו באותו רגע. פה עשינו דבר אחר. נכנסנו בפעולה קרקעית נרחבת, והשמדנו תשתיות של טרור, תשתיות אני אומר, בהיקף תעשייתי. זה מה שמצאנו שם. אז קודם כל, היקף הפעולה הוא הרבה יותר גדול. לא דקירה, אלא פעולות שטח נרחבות. הדבר השני שבא לידי ביטוי בתמונה שמאחוריי זה הכנסת הממד האווירי ליו"ש. פעם אחרונה שהשתמשנו בכלי טיס, זה היה גם כן כמעט לפני 20 שנה, וכמובן בשבועות האחרונים, אבל מה שנעשה בפעולה הזאת מסמן שינוי של יכולת ושינוי של מדיניות. אנחנו נשתמש ביכולת האווירית המעולה של חיל האוויר של מדינת ישראל, השילוב עם המודיעין ועם כוחות הקרקע, לפעול בצורות אחרות לגמרי. ובכן, הממד האווירי זה השינוי השני. השינוי השלישי, שהוא התוצאה של מה שאמרתי עכשיו, הוא שלילת תחושת החסינות של המחבלים. הם חשבו שג'נין היא עיר מקלט, היא כבר לא עיר מקלט. ראינו את הגיבורים במרכאות הגדולים נמלטים על נפשם מפני כוחותינו. ואני חוזר ואומר לכם כאן, אם ג'נין תחזור לטרור, אנחנו נחזור לג'נין. וזה יקרה הרבה יותר מהר ובעוצמה הרבה יותר גדולה ממה שחושבים. מי שלא מבין את זה היום, יבין את זה מהר מאוד. אני מבקש להודות לכל כוחות הביטחון שלנו, למפקדנו, ללוחמינו האמיצים, לטייסים והטייסות והנווטים והנווטות וכל האנשים שפועלים כאן בחיל האוויר. עם ישראל כולו גאה בכם, ועם ישראל ומדינת ישראל מאוחדים מאחוריכם. תודה רבה לכם. English? What's that?
Well, we've just finished a comprehensive action against the terrorist enclave in Jenin. Jenin was to be a safe haven. It no longer is a safe haven. We operated in a very systemic way with large forces in one of the most concentrated and dense areas on the planet. And we were able to attack the terrorists while avoiding civilian casualties, whereas our enemies are committing a double war crime. They target civilians and they hide behind civilians. And we denied them that possibility while avoiding civilian casualties. This is a sign of of our next steps. This is just the first step. It's not... Please join the conversation. Put your comments and suggestions below in the comment section. Thank you for subscribing to this news channel. You will be notified of any breaking news and new post as you become part and parcel of the MACAD TV family. Please like and share MACAD TV. We love you all. Please support MACAD TV Foundation by joining membership and visiting Amazon UK to purchase the displayed books to aid our orphanage projects across Africa.